טוב, חברים יקרים, כמו שאמרתי, איך אפשר לדבר על יום העצמאות בלי לדבר על מוזיקה, מה שנקרא, על הפסקול של החיים שלנו, קלאסיקות ולהיטים ישראלים מאוד מאוד מדוברים. בואו נדבר עם מבקר המוזיקה, מי שזוכר הכל, מי שיודע כל שיר, כל מילה. דודי, מה העניינים? מעולה, צביקה, מה שלומך? דודי, לונג טיים, לא דיברנו, מה איתך? כן, לגמרי, אבל תודה שדאגתי לאחל לך חג שמח, אז כאילו אני שומר את זה. נכון, נכון. איך אתה בתקופה הזאת, איפה זה תופס אותך? תופס אותי, כאילו אני עובד בדרך כלל ביום-יום בחדר כושר, אז אני מחכה שאתה יודע, הנחיות תחזורנה. וכן, אתה יודע, יש יותר זמן לחקור מוזיקה, לתעד מוזיקה, שזה מגניב. כאילו, בתיעוד ובתחקור אתה מגיע למקומות, נגיד, יש עליך כל מיני תובנות שדווקא נובעות מהמצב, כי בדיוק דיברתי בתחילת ה... בכלל אנחנו מדברים על זה המון, דודי, שכאילו יש פתאום תחושת געגוע נורא גדולה, והרבה פעמים, מרוב שאנחנו מסתגלים לשגרה חדשה כל כך מהר, אנחנו גם מתגעגעים למה שלא מה שהיה פעם לפני 20-30 שנה, או 40-50 שנה, אלא מתגעגעים למה שהיה לפני חצי שנה. כל כך מהר זה זז, וכל כך מהר אנחנו מתרגלים למשהו חדש. במוזיקה אתה מרגיש ש... אתה מרגיש את המגמה כי יש הרבה חידושים והרבה דברים שמנסים להחזיר? האמת שבמוזיקה אני מרגיש שיש יותר, אתה יודע, פרויקטים של אחדות, של חברות, כי פתאום אתה רואה שהרבה פרויקטים של כמה אומנים שחוברים יחד להיות לפרויקט אחד, לשיר אחד, ואתה רואה שיש יותר אחווה ויותר, כולם מרגישים ביחד, שזה משהו שהוא טוב, משהו שהיה חסר לנו. וזה אולי אחד היתרונות. החיסרון זה כמובן שכל אחד רוצה כבר לחזור להופיע ולדינמיקה עם הקהל, וכל זה, אבל יש גם, יש את העניין הזה של החברותה והביחד, שכולם עוזרים אחד לשני, שזה משהו שהוא מרגש, וזה בא לידי ביטוי גם בשירים, יש לאנשים הרבה זמן להוציא שירים, להוציא סינגלים חדשים, יש הצפה בתכלס של סינגלים, שזה טוב. ומבחינת, נגיד מבחינת מאזינים, מבחינת חומרים שפתאום משמיעים, אתה מרגיש שיש איזה שינוי? אני מרגיש שמשמיעים יותר מוזיקה ישראלית, כאילו, אתה יודע, פחות לועזית, פחות אומנים ישראלים שיוצרים בלועזית בתקופה הזאת, אלא יותר מוזיקה ישראלית, יותר קלאסיקות, יותר דברים שהם חלק בלתי נפרד מהפסקול שלנו. תראה, אחד הדברים שבזמנו, עכשיו זה חוזר ואנחנו עושים זה בסיבת עצמאות שלמה, אם לא נפסיק לשיר, אבל בזמנו, לפני שנים, כשהמצאנו את הפורמט הזה, הייתה, אז היה אחרי מלחמת המפרץ, השנייה או במהלך, וכל הגעגוע לשירי ארץ ישראל ולשרה לשרון ולעינת שרוף היו מה שנקרא כוכבי הרוקנרול של אותה תקופה. אנשים רצו לשיר בציבור, והדבר הזה של לעשות שעשועון של בנים נגד בנות ששרים בסופו של דבר בקריפסן, זה פורמט שיעטוף את האהבה לשירה בציבור, היה מאוד חזק ולקח הרבה שנים עד שהתוכניות חזרו לאמריקניזציה, שפתאום רוצים לשיר רק בלועזית, ואף אחד כבר לא רוצה לשיר עברית, לקח לזה יותר מעשור. נכון. אתה מזהה מגמה הפוכה או שזה רק זמני לדעתך? אני מקווה שזה לא זמני, שזה משהו שהוא יימשך יותר, כי אתה באמת רואה שאנשים יותר נוטים לעברית עכשיו, יותר נוטים לשורשים הישראלים, והנה, אתה ראית את הפורמט החדש של לא נפסיק לשיר, שפתאום יש יותר דיבור על זה, יותר אנשים נהנים לחזור לקלאסיקות הישראליות, והנה גם פתאום ראיתי שבמופע עצמאות בטלוויזיה מביאים את חברי להקת הנחל, אז אתה רואה שיש פה ופה מגמה, ונקווה שזה יימשך, אבל חבל שהיינו צריכים להגיף בשביל דבר כזה, אתה יודע. תמיד זה ככה, אין מה לעשות. העולם, יש דברים שאתה מזהה, נגיד קלאסיקות שלעולם לא... קלאסיקות שאתה אומר, זה הדברים שאיתם נלך, וגם ילדים וגם צעירים וגם מבוגרים כן מכירים את ה... יש קלאסיקות כאלה? כן, יש הרבה. על זמניות? כן, יש. נגיד אם אתה שומע את רק בישראל של להקת חיל הים, מסוף שנות ה-60, עד היום ילדים שרים את השיר הזה, או בשנה הבאה של אילן ואילנית. תמיד אלה דברים שכאילו... אנשים לא יודעים שהשנה הבאה זה אילן ואילנית, נכון? סליחה, נורית הירש ואהוד מנור. אבל כן, לא, אבל זה היה להם ביצוע גם לאילן ואילנית. תשמע, זה גם שיר שמאוד מתאים לתקופה, בשנה הבאה נשב על המרפסת ו... ציפור ציפורים. כן, רק שזה שיר... לא יודע איך נהיה. בחופשה, לא ישחקו תופעת. לא, אתה לא יודע איפה נהיה במרפסת, אבל במרפסת נהיה. כן, אבל חשוב לציין שזה שיר עצוב שאהוד מנור כתב לזכר אחיו, שהוא כבר לא יישב איתו. לא, זה בדיוק שרציתי להגיד לך, זה שיר שכן בא ממצב של מצוקה, והרבה פעמים הוא שיר של אופטימיות, ותראה כמה טוב יהיה, אבל הוא מתאים, דרך אגב, למצב הכללי של המדינה, כי
איך אמר לי מישהו, אז עכשיו יש קורונה, אחר כך יש טילים, אחר כך יש זה, אחר כך יש חבלים, אחר כך יש זה. אין רגע שקט, זה מדינה שכל רגע יש לנו איזה משהו משלה. נכון, נכון. אבל הקורונה עשתה משהו, כי זה כאילו גם עולמי. בעולם אתה מזהה מגמות אחרות של מוזיקה? אתה מזהה דברים שדומים לארץ? לא, בעולם נוציאים אותם סינגלים, פיונה אפל הוציאה אלבום לפני שבוע, והעולם ממשיך רגיל, אתה יודע. העולם נועד רגיל. אבל כן, אבל יש דברים, נגיד לחיי העם הזה, זה שיר שהוא הרבה מעבר לשיר נוסטלגי, אתה מבין? זה משהו שכולם מכירים. בטח לא נפסיק לשיר שזה כאילו... זה כמובן, זה המנון. אפשר לקרוא לזה המנון, במובן מסוים. במנגינה הזאת אפשר להפסיק. יש כזה שעולים לי על הראש כזה באוטומט. כן, זהו, יש שירים ש... הנה, זה כזה, היא לא נוכל להפסיק, זה כאילו שישו, אי אפשר להפסיק, זה כאילו הכי עם ישראל וכו' וכו'. והכי, הכי, כל הקטע רק אני אציין שזה רלוונטי גם להיום, אחרי 50 שנה עדיין רלוונטי. כן, כן, כן. אני מודה שתמיד זה במסגרת הזמן, בסוף אנחנו יכולים לנתח או לחקור, והחוכמה שלנו היא בדיעבד. אני מודה שהרבה פעמים אני לא יודע אם יש שירים ש... נגיד, הסתרדו את הזמן... שבט אחים ואחיות, צביקה. שבט אחים ואחיות. זה מה שרציתי לשאול, זה הוצאת לי את השאלה. האם נגיד השיר של עידן רייכל, של שבט אחים ואחיות וכו' וכו', כן יוכל להיות כזה שיר שנשאר להרבה שנים? זה אני מאמין שכן. זה שיר שספציפית אני מאמין שכן. יש שירים שאתה רואה שמלכתחילה הם רק נועדו לעצמאות וזהו, אבל זה שיר ששרד הרבה מעבר לזמן. שזה כן, זה מדד של קלאסיקה. אתה מבין? יאללה, אז יש פה בסיס טוב לקלאסיקה טובה. לגמרי. יאללה, אז מה אני אגיד לך? שנעבור את יום העצמאות הזה איכשהו, ושנחזור לשגרה כמה שיותר מהר. אמן, אמן, עצמאות שמח לך ולכולם. לא, אנשים אפילו מתגעגעים לביקורות שלך. אומרים, יאללה, שקרה אותי, שיקדשתי. אגב שיחזור לשגרה. קורה מה קורה? נעניין אותי מה היה אומר, נגיד, על השיר המענתזת של ג'ק. שיר... המענתזת? אגב, אני הולך ברחוב... זה שיר שבז'אנר שלו נשאר להרבה שנים לך, אגב. במדרכה ממול. כן, שיר שלא היה עובר היום, אבל אז הוא היה... בדיוק. אז בדיוק. אני מת על השיר הזה. היום במסגרת המיטו, יש לשימי תבורי, דרך אגב, יש לשימי תבורי, כל כך מכוערת, שזה, אתה נקרא. הוא זה חיטמן, כן. אתה נקרא, במילים זה, זה כאילו מערכון מופרע. עד כל כך מכוערת. זה כאילו, זה בדלת של דוקטור קליין, זה צריך להיות כתוב, במילים של השיר. אבל תשמע, הוא גם עומד במחזור על בעיה, דרך אגב, שואב אותו ונקרא ממנו מצחוק עד היום, דרך אגב. יאללה, אז דודי, מה נהיה לך? רק בריאות, נשמה. גם לכם, חג שמח. חזרה לשגרה ושנהנה מקלאסיקות טובות, מוזיקה טובה, ושגרה נעימה. אמן, אמן, תודה. ביי ביי.